באש ודם יהודה נפלה, באש ודם יהודה תקום. מי שרוצה לראות את זה כאן, יראה. 240 אלף דונם של שדות, חורשות, הכל נשרף. שטח תל אביב כפול 4 זה כל מה שנשרף פה בצפון. כל הסיפורים של הפסקת אש זה פשוט עבודה בעיניים. יש לנו כבר 3 הסדרים מעבר, אף אחד לא עמד במבחן המציאות, ולכן כל מה שדרוש זה פרימטר של 10 קילומטר כדי למנוע את האש אפקטיבי על כל הכפרים הלבנוניים, כפר אדייסי, כפר קילה. הרי זה צריך ללכת באמת ליישר אותם, פשוט לשטח אותם עם האדמה. ברור, בלתי מעורבים לא נשארו באותם כפרים, ולכן אין פה ברירה. כמו שעשינו בזמנו בקונטרה, אותו דבר, גם בכפר אדייסי וגם בכפר קילה וכל הכפרים שהם שולטים. זה כמובן גם אותה תוכנית סדורה שדובר צהל חשף, של כוח ארדואן, של חיזבאללה לכיבוש הגליל. גם את זה אפשר למנוע, רק כשאנחנו שולטים בפרימטר של 10 קילומטר. לך ליברמן ולחברי המפלגה, תודה על הביקור הזה. אין לכם מושג כמה הוא חשוב לרוח שלנו, במיוחד במילה שאנחנו מתמודדים גם מול ההיבט המדיני אבל גם מול ההיבט הצבאי. יש פה מנהיגים כמו דוד אזולאי שבעצם הפכו להיות כמו ראשי ממשלה ליישובים, והנוכחות הזו פה שלכם ביום כזה לבוא ולחזק אותם ולתת לנו את הרוח הגבית היא חשובה לא רק לנו אלא גם לאימהות ולילדים שנמצאים בתוך זירת אש שלא פונו, ולעוד עשרות אלפים שפונו ועקורים ביתם. באמת תודה רבה על הביקור הזה, ואנחנו שמחים שיש לנו כאלה שותפים חשובים גם בכנסת, ובעזרת השם גם תודה.